כל, כן, על פי התוכנית עבודה שגיבשנו בממשלה בהובלת המינהלת לפיתוח מפרץ חיפה, משק האנרגיה אמור להיות ערוך להפסקת הפעילות של התעשיות האלה ב-2029. זה אומר שאנחנו מקימים כל מיני תשתיות אנרגיה ברחבי הארץ אגב, כדי שהמשק האנרגיה יוכל להמשיך לתפקד גם בלי בית הזיקוק. ואנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על זה אגב, זה לא מובן מאליו גם לעמוד בלוחות הזמנים האלה, זה המון עבודה משותפת. עכשיו, במקביל המדינה בעצם צריכה לנהל משא ומתן עם בזן ועם כל הגופים הרלוונטיים שצריכים להפסיק את הפעילות שלהם כשמשק האנרגיה ערוך ב-29, ומה שאמור לקרות בעצם אם וכאשר נעמוד ביעדים שלנו ונגיע לרגע הזה כמו שצריך, אז בעצם באותו רגע אפשר כבר להפסיק את הפעילות עצמה, זאת אומרת הלפידים, הזיהום, כל האירוע הזה יכול להיגמר. אני מעריך, אבל זאת רק הערכה הראשונית, שהדבר הראשון והפשוט ביותר לפינוי יהיה דווקא חוות המכלים בקריאת חיים של תשה, כי זאת בעצם חווה שהיא מחזיקה רק נפט גולמי עבור בזן, וברגע שבזן לא פועל כבית זיקוק יותר, אין שם יותר את הפעילות, אז בעצם אין צורך בחוות המכלים. ואני מעריך, אנחנו אפילו ננסה עוד לפני סגירת בזן לעשות איזשהו מהלכים לצמצם את חוות המכלים עוד לפני 2029, זה גם הוגדר לנו בהחלטת הממשלה, אבל אני מעריך שזה הדבר הראשון שנראה מתפנה, לשחרר את החוף, לשחרר את האזור ההוא. בתוך המתחם עצמו של בזן, המתחם הענק הזה, כן, של 2,000 דונם, אני חושב שעוד מוקדם לדעת איזה חלקים יתפרקו ראשונים, כן, יפורקו ראשונים.